אוקיי, שלום. שלום. מצטערים שקטענו את הסרטון הקודם, זה בגלל המצלמה. אוקיי, עכשיו רועי חזר אלינו. הכנתי 2 כוסות מים, שלו זה מתוק וגם שלי מתוק מאוד. ממש מתוק, שמנו הרבה. שמתי מלא. עכשיו תראו את רועי, שמנו ועכשיו אני אשים מלח שלו, ושמתי גם קודם, פשוט רציתי שלא תחשבו שאני עובד עליכם. תזיז את הכוס שלך, תומר. אוקיי. במצלמה. תראו, זה המלח. אוקיי, אתם רואים? שם. זה יוצא, שתדעו לכם, אנחנו לא עובדים עליכם. אתה שם גם לי. ויש פה הרבה, לא, לך אני לא שם. נשפכת. שיט, נשפך בכל השולחן. טוב, לא נורא. אוי, אימא'לה. מי ראשון? בוא נעשה ככה אחד אתה ראשון. אני התחלתי. שנייה. אוקיי. איך, זה כמו תרופה. אני חייב הכל, נכון? לא. לא, אני אעשה הכל. למען הצופים. כאילו לא למען הצופים, למען למען הבריאות. שקט, אני יכול לשים שירים ברקע, אל תשאיר עכשיו. אימא'לה, זה כמו תרופה, איכסה. מה, בגלל המלח או בגלל המתיקות? לא יודעת, האמת לא מרגישים את המלח, אתה יודע? או שמרגישים ואני לא יודע, איך אני זה מלח אשפוך. עם פטל, אני לא יודע. טוב, עף על כל השולחן. בוא נערבב. לא הרבבת, לא הרגישו. זה נראה כמו תה קר. איכס, נראה כמו קקי. אני לא שתיתי חבר'ה. מה יש לך להקיא? זה מגעיל. אתה לא יכול לשתות את מאוד. תשתה. אני אשתה עד החצי. לא, עד לכאן, כן. סימנו לך את זה. סבבה? מה, עד זה? עד זה? כן, זה מגעיל. סבבה, עד כאן, יאללה. איכס, ושתדעו לכם, אל תנסו את זה בבית. זה לא בריא וזה יכול לגרום לכם לכאבי בטן. נכון. אני צריכים עכשיו את השלט, אל תנסו את זה בבית. יאללה, נעשה את זה. יאללה, עד לקו. בוא נעשה גם אתגרים. אתגרים פעלולים. אני יכול לרקוד ברקדנס. זה מרגיש. שנייה, יאללה. 3, 2, 1. תעשה ככה. זה מגעיל ברמה קשה. חבר'ה, זה קשה, הוא לא צוחק איתכם. כל הכבוד. לא, אני לא מסוגל, די. זה בסדר. רוצה לטעום? קח מהכפית איתה. לא. איכסה זה גועל, איכסה. אוקיי, תורי. אתה רוצה אני אשים לך מלח? לא. זה גועל. אוי. כזה. איך, בא לי לראות. דפקתי את הראש. יואו, זה מגעיל. זה מגעיל, אלוהים. שלך זה בלי מלח. המלח לא עשה כלום. יואו, זה מגעיל. המלח בטח שעשה. זה מגעיל עדיין. בוא אני אשים לך מלח, תגיד לי אם זה יותר מגעיל. לא צריך. בא לי להקיא. מה אכפת? אתה יודע מה? רגע, בא לי לטעום מהכפית. מה? מה אתה רוצה? אני שותה. לא, שנייה, אני טועם מהכפית. שנייה, תביא לי לראות אם זה יותר מגעיל מזה. לא. עם הכפית, ככה, אני תופס את זה עם הכפית וטועם. לא. מה אכפת לך? ככה. תן לי את הפח, אני רוצה. זה מגעיל בכזה, ברמה כזאת קשה. כך כמו טוריק. חפים פה דברים מהפח. אשכרה. איכסה. אוקיי, עד לכאן. רגע, שנייה, אני שם פה מלח על הכפית. אני אוהב מלח. טוב, נראה אותך שם את כל זה בפה שלך, איך אני. יאללה, תראה. אל תנסו את זה בבית, יש לי תחושה להקיא, יש לי בחילה. זה קצת, אבל זה לא הרבה. זה קצת, נכון, זה קצת. כן. לא, אבל זה לא בריא. אל תאכלו. תדעו לכם, מלח זה לא בריא בכלל. נכון. תשתה. ואז יעשה לך את זה שוב. איכסה, יו, שפכנו על השולחן. איכסה. שנייה, אני מבין יהיה טואלט, חכש.
חבר'ה, אל תנסו את זה בבית. זה מגניב. אני בינתיים מתקבל לי בבמבה. אנחנו לא עובדים עליכם כאן, זה באמת מגעיל וזה באמת קרה. באמת שמנו מלח, באמת שמנו יותר מדי. לא כדאי לכם לנסות את זה. יואו, יש לי לקי. שאני נגיב גם פה, לאיזה המצלמה. יש פה מלח. הנה כאן. איך, לא חבל על הפטל. איכסה. לא שותה יותר פטל בחיי. איכסה. שנייה. טוב, יאללה, תודה שצפיתם. באנו. מה באנו? TR גיימר. גיימינג. לא יודע את השם הזה. יאללה. גוד ביי. ביי לכם. וכמובן תירשמו לערוץ, יאללה. רגע.